הזרה. הטקסט המוקלט שלהלן מכיל חומר אינפורמטיבי בלבד, ואין לפרש אותו כתחליף לייעוץ מקצועי. תכניה אינם מעידים על המלצה לטיפול רפואי או חלופי מכל סוג שהוא, והשימוש בו הוא באחריות הבלעדית של הקורא והמאזין. אודיו מספר 4. שלום. עד כה ראינו את העקרונות של טכניקת המדיטציה החדשה הזו שתביא לשינוי מהותי בחיינו. לפני שימשיך, אתייחס לנושא סמנטי ביחס לשני מושגים, מדיטציה וריכוז, הנוטים לבלבל את המתרגלים בכלל ובעיקר למתחילים. כל טכניקת מדיטציה כוללת ריכוז, אך לא כל ריכוז אומר שאנחנו עושים מדיטציה. מה הכוונה? באופן עקרוני, אין דרך לעשות מדיטציה מבלי להתרכז בדרך כלשהי. אך מצד שני, אנו יכולים להתרכז בדרכים רבות שלא תמיד פירושם יהיה שאנו עושים מדיטציה. לדוגמה, כדי לעשות מדיטציה עלינו לרוקן את מוחנו מכל המחשבות, כלומר, להניח אותו למנוחה. כדי להשיג זאת, נצטרך להחזיק את עצמנו בהווה המדויק בו אנו חיים כל הזמן, שכן חשיבה פירושה לזכור את העבר, לדמיין עתיד אפשרי, או ליצור מצבים ו/או תמונות שהומצאו על ידי דמיוננו. אף אחד משלושת המצבים הללו לא מציב אותנו בהווה, כלומר, נצטרך לנסות להיות כל רגע בו תרגיל המדיטציה מתקיים, מודעים לכך שאנו עושים זאת. ולסיום, כדי להשיג זאת עלינו לבחור תרגיל ריכוז, שיהיה הכלי שיאפשר לנו להשיג את מטרתנו. שלושה צעדים קשורים זה לזה, מתואמים וחיונים בכדי להשיג את מה שאנחנו מחפשים. ככל שהצלחנו לראות, הריכוז הוא רק אחד משלושת השלבים בתהליך המדיטציה. אבל בצד שני, אצטרך להתרכז בלימודים אם אני רוצה לעבור בחינה. אצטרך להתרכז בנהיגת הרכב שלי אם ארצה להימנע מתאונת דרכים, ואיאלץ להתרכז במיוחד אם אני רוצה לבצע ניתוח כירורגי עדין כמנתח רפואי. עליך לשים לב שבכל המקרים האלה עלינו להישאר בהווה, אך מבלי לרוקן את מוחנו, מכיוון שנצטרך לחשוב על מה שאנחנו עושים כל הזמן. אנו כבר יודעים מתי מתרגלים במדיטציה, ובאילו רגעים נמצא את עצמנו רק מרוכזים במשהו, מבלי שפירוש הדבר יהיה לעסוק במדיטציה. ראינו אז, באודיו האחרון שלנו, כיצד עלינו להתאמן על מנת להבטיח שנקודה או תמונה תופיעו בחלק הפנימי של האפפיים שלנו. עכשיו, אתה יושב בנוחות, אתה נרגע ועוצם
עיניים. אסור ללחוץ אותם, אלא פשוט לסגור אותם בעדינות, עד שהמסך המוכר מכסה את כל הראייה החיצונית שלך. הוא מונע ממך לראות משהו מבחוץ. אתה בוחר מקום מדויק וקבוע, המקום הקטן ביותר שאתה יכול לצפות בו, ואתה מסתכל עליו בריכוז. אם הנקודה או תמונה מופיעה במהירות יחסית, פתרת את הבעיה בשלב זה של התרגיל. עליך רק לנסות להישאר מרוכז בו או בה, מודע לקיומה של אותה דמות או נקודה. השינויים האפשריים בעלמותה האפשרית. במקרה אחרון, יהיה חשוב מאוד שלא תסיר או תשנה את הריכוז מאותו מקום הנקודה. אם תתחיל להחליף מקומות על המסך, מכיוון שהנקודה לא מופיעה ובכוונה להשיג מהר יותר את התוצאה שאתה מחפש על המסך, מה שתשיג הוא האפקט ההפוך. כך, כוח האנרגיה המרוכז במקום המקורי יתחיל להתבזר ויקח זמן רב יותר עד שתופיע התמונה או הנקודה שלך. זה קורה כי הטבע משפיע באופן קבוע על חיינו, כפי שראינו באחד המפגשים הראשונים שלנו. אנו חוזרים שוב לדוגמה של הזכוכית המגדלת, איתה אנו מנסים לרכז את קרני השמש. אנו מתמקדים בנקודת האור הקטנה ביותר שאנו משיגים בענפים יבשים. אנו משאירים את הנקודה ממוקדת כך שכל האנרגיה מרוכזת בה. אנחנו מחכים בצפייה שעבודתנו תספק את האש הרצויה, אבל לא קורה. אז מתחילים להזיז את הזכוכית המגדלת ונקודת האור זזה בין הענפים ממקום למקום, אך הופעת האש הרצויה מתארכת עוד יותר, מכיוון שאנו מפזרים את האנרגיות במקום לרכז אותן. היינו משיגים אש מהירה יותר על ידי השארת נקודת האור הקטנה ביותר האפשרית תמיד באותו מקום. עליך לבצע את אותו התהליך על גבי המסך. לאחר שבחרת את מיקום הנקודה או הדמות, נסע להחזיק אותה לאורך התרגיל. בפעם הבאה שתתאמן, אם תרצה, תוכל לבחור מקום אחר. לבסוף, תוך כדי תרגילך ממוקד ומודע לנקודה או דמות שמופיעה, עליך להיות ממוקד. בשלב מסוים תמצא את עצמך חושב במחשבות, וכך תתנתק מהתרגיל. יהיה טוב אם תבחין בעובדה זו בהקדם האפשרי.
אך אל תתאכזב אם ייקח זמן רב מהצפוי. לאחר מכן, עליך לנטוש את חשיבתך ולהפעיל מחדש את התרגיל. נתחיל שוב. אתה מתמקד במסך והדמות או הנקודה שלך מופיעות. אתה כבר מכיר קצת את התהליך הזה ויודע שהמצב הזה יימשך לפחות כמה שניות. אז לפני שהמוח מנתק אותך מהתרגיל, נסע להתמקד על כל שטח גופך. תהיה מודע לאור שלך בכל גופך. אל תנסה לגלות אם איבדת את ריכוזך בנקודה או בדמות. בשלב זה של התרגיל זה לא רלוונטי, אם כי עליך לדעת שתוכל להישאר ממוקד ומודע לנקודה או לדמות ולאור על פני גופך בו זמנית, כי שניהם בחוץ. רק המחשבות שלך הן חלק מהפנימיות של המוח שלך, שיכולות להביא לך מחשבה אחת בלבד בכל פעם. אני מזמין אותך לנסות לחשוב על שתי מחשבות בו זמני. אתה לא תצליח. אי אפשר להשיג זאת. אתה גם לא יכול לחשוב על מחשבה ובו זמני להתמקד במשהו אחר בחוץ. וזה מה שמאפשר לנו לרוקן את מוחנו, גם אם לא לאורך זמן ארוך. בפגישה הבאה שלנו, תלמד לדעת מה לעשות עם היכולת החדשה הזו, שנותנת לך להתמקד על פני השטח האור המכסה את גופך. בינתיים, יש לך מספר ימים לתרגול החדש. התרגיל שראינו בהוספת ריכוז לעבר האור בגופך. שים לב, אל תתרכז ולא להתבונן על פני האור בגופך. אסור לעשות את זה. זה נקרא ויזואליזציה, וזה אסור בטכניקה שלנו. תזכור שלמדנו שצריך רק להרגיש, זאת אומרת, להרגיש לתחושות על פני האור בגופך. עד הפעם הבאה, אושר ובריאות לכולם.